פה מסיבה בלעדיי. אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי. אני לא הולך עד שכולכם מבסוטים. היי, שמעתי שהתפלתם בלעדיי. אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי. לא נעצור עד שכולכם מבסוטים. היי, תרימו לי להיי. חבק אוהבים שתמיד נהיה שמחים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על העובדים. וחבק אוהבים שתמיד נהיה שמחים. בוקר טוב, מקווה שאפשר, צהריים טובים, בוקר טוב, ופה בישראל, ערב טוב, קוראים לי הלל, ואני נורא שמח שהצטרפתם אליי הבוקר או הצהריים. אז לפני שאנחנו מתחילים, רציתי לשמוע קצת מאיפה אתם, מאיפה אתם באמריקה. אולי תוכלו לכתוב לי בצ'אט שאני ידע מאיפה אתם. בואו נראה, טל אברמוביץ' יכול לכתוב לי מאיפה אתה. או ארי. בואו נראה מי עוד יש לנו. נו פה כל מיני, פלורין, ועמיתי, בואו נשמע קצת מאיפה אתם לפני שאנחנו מתחילים.
רק תרימו את היד אם אתם שומעים אותי. שומעים בסדר? אוקיי, מעולה. גל, חלק כבר כתבו לנו בצ'אט. אני פשוט לא רואה. מישיגן, מהוואי. וואו. הנה, עכשיו מגיע. שיקגו, לוס אנג'לס, קונטיקט. מעולה. אז אני מתל אביב, ואני חושב שכדאי שנתחיל. אז דבר ראשון שאני רוצה להראות לכם, אם אפשר להפעיל את המוזיקה, מאיה, את יכולה להפעיל לנו את המוזיקה? מעולה. משהו שצריך בכל הופעה. אוקיי, אפשר לעצור את המוזיקה? מאיה, אפשר לעצור את המוזיקה? מעולה. אז ככה, אז דבר ראשון, אני רוצה לבדוק איך אתם מוחאים כפיים. אז הבאתי איתי כאן מתקן, כדי שמקווה שכולם יכולים לראות, שעוזר לי למדוד איך אתם מוחאים כפיים. אז בואו נתחיל קודם עם כל הבנים. כל הבנים, תמחאו כפיים. בואו נשמע אתכם. בנים, תמחאו כפיים. אוקיי, אני שומע. אוקיי. מעולה. עכשיו בואו ננסה כל הבנות, תמחאו כפיים. בנות מוחות כפיים, מוחות כפיים, מוחות כפיים, יפה. אוקיי, עכשיו אני רוצה את הבנים ואת הבנות ביחד. מחוא כפיים, חזק, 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 חזק. וואו! וואו! אוקיי, בואו נשים את זה בצד. אוקיי, יש לי שאלה. אני קצת קשה לי לראות אתכם, אני אנסה לעבור לגלריה, לראות את כולם. מי פה רוצה לראות? מצוין. עכשיו אני רואה אתכם מעולה. מי פה, רגע, בואו נחזור לגלריה. אוקיי, מי פה רוצה לראות מקל קסמים שירים יד? הוא קרה? אוקיי, אני רואה, מעולה. אז תראו, הבאתי איתי מקל קסמים. כדי שהמקל יעבוד, צריכים לקרות שלושה דברים. דבר ראשון, המקל שנמצא פה, הוא צריך להיות נקי. אז יש לי כאן מטפחת, מקווה שכולם יכולים לראות. ואני הולך לנקות את המטפחת, את המקל, בצורה כזאת. דבר שני, המקל גם צריך להיות מכוסה, בצורה כזאת, ככה. והדבר השלישי, גם הנרתיק שנמצא כאן, צריך להיות נקי. הוא לא כל כך נקי. אז מה שאני אעשה, אני פשוט אסובב אותו בצורה כזאת, כדי שהוא יהיה נק... וואו, רגע, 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 רק שנייה. ננסה את זה עוד פעם. אני אסובב אותו בצורה כזאת, כדי שהוא יהיה נקי. וואו, רגע, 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 תרימו כולם יד, תרימו יד, תרימו יד, תרימו יד, מי שלא, יש חלק שעדיין לא רואים אותם במצלמה, אז בואו, תפתחו את המצלמה, אילן ונטה ויזניה וליה ומשפחת וינשטוק ועמיתי ורפאלה ודורים, בואו, תפתחו את המצלמות, שנראה את כולם, ביותר כיף. נעמה ונטה ורפאלה ומאיה אברמוביץ', בואו תפתחו אותם, מעולה, יופי. אז בואו צובבו מהר מהר את היד, מהר מהר מהר, צובבו מהר מהר, ואז אין שום סיכוי שהמקל, מה? רגע, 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 נעשה את זה עוד פעם. בואו נעבור עוד פעם שנוכל לראות את כולם בגלרי ויו, שנוכל לראות את כולם מרימים יד, ככה, תרימו יד, צובבו מהר מהר מהר, ואז אין שום סיכוי בעולם שזה, מה? רגע, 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 אני יודע, יש לנו פה בעיה. אני צריך להסתכל על זה יותר מקרוב. תרימו עוד פעם יד. צובבו מהר מהר מהר, ואז אין שום סיכוי בעולם ש... אאוץ'. אאוץ'. רגע, רגע, אני צריך להרחיק את זה מהאף. אוקיי, עכשיו צובבו מהר מהר מהר, ואז אין שום סיכוי בעולם שזה יפגע לי ב... אאוץ'. אאוץ'. רגע, אחי, את זה כזה. אוקיי, בוא נעשה עוד פעם. תרימו מהר מהר מהר. צובבו מהר מהר מהר. אתם רואים, וזה לא עובד בצורה כזאת, זה עובד ב... רגע, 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 אנחנו נעשה משהו אחר. ניקח את המקל, ניקח את הנרתיק, נכניס את המקל לתוך הנרתיק בצורה כזאת, מקווה שאתם יכולים לראות. עכשיו תרימו עוד פעם את היד, צובבו מהר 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 מהר, ואז אין שום סיכוי בעולם שהוא... מה? רגע, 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 עוד פעם נעשה את זה. תרימו עוד פעם יד, צובבו מהר מהר מהר, ואז אין שום סיכוי בעולם שהוא... רגע, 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 וואו!
אוקיי, בואו ננסה עכשיו משהו אחר. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אבא שלי, סליחה, סבא שלי, אכל ניירות. אוקיי, כולם רואים? וגם אבא שלי אכל ניירות. וגם אני לפעמים אוכל ניירות. זה נראה משהו כזה. אפשר לשים עוד פעם את המוזיקה של ההתחלה? מה היה? זה נראה משהו כזה. שימו לב. אוקיי, עכשיו אני רוצה לנסות איתכם עוד משהו. יש לי כאן בקבוק. מי שרואה את הבקבוק, רק תרימו יד שאתם רואים אותו, תגידו שאתם רואים אותו, הכל בסדר? מעולה. זה בקבוק קוקה קולה. אוקיי, אני אתקרב למצלמה שיוכלו לראות אותו. מצוין. עכשיו תראו, אני לוקח את הבקבוק קוקה קולה, מכניס אותו לתוך השקית. תסתכלו טוב. אני מתרחק טיפה שיוכלו לראות. והוא נעלם. רואים? עכשיו הופיע חזרה. בואו ננסה עוד פעם. שימו לב טוב, אני לוקח אותו. והוא נעלם. רואים? וחזר. טוב, נראה לי שזה לא כך מרשים אתכם, אתם יודעים, בואו ננסה משהו אחר. תודה. אוקיי, עכשיו שכחתי להגיד לכם שלפני ההופעה, אני לא יודע אם חלקכם שמו לב, אבל שלחתי לינק, אני בסוף גם רוצה ללמד אתכם איזשהו קסם קטן, אז מי שרוצה, שימו לב שמאיה תשלח עוד פעם איזשהו לינק, וההורים יוכלו אולי להוריד ולהדפיס איזשהו דף, ואם לא, אז תוכלו להסתכל על זה גם אחרי ההופעה. אוקיי? אז, אבל בואו נעבור הלאה, בואו נעבור למשהו אחר. יש לי כאן, אני רוצה להראות לכם, יש לי כאן, רגע, חבילת קלפים, אני מקווה שאפשר לראות. אז עכשיו אני אבחר את, יש כאן ילד בחולצה אדומה, וזה אצל נעמה הילבוך, לא יודע איך קוראים לו, אפשר לפתוח לו את המיקרופון, הוא נראה מחייך ומבסוט. אוקיי. אהלן, איך קוראים לך חמוד? קוראים לך? רועי. רועי? כן. רועי, מעולה. אז רועי יעשה קסם ביחד עם נעמה? כן. אוקיי, מעולה. אז רועי, מקווה שאפשר לראות, יש לי כאן חבילת קלפים. רועי, כשאני אגיד לך, אפשר לעשות ספוטלייט על רועי. רועי, תעצור אותי, תגיד לי די. די. די, אוקיי, מקווה שאפשר לראות, אני לא אסתכל. מקווה שאפשר לראות את הקלף? כן, אפשר. בסדר, אפשר? גם כן. השורות הזולות כן. מאחורה? סבבה. כן. אוקיי, מעולה, יופי רועי. אז תראה, לפני ההופעה רועי, אני הכנתי כאן לוח, מקווה שאפשר לראות את הלוח, וציירתי עליו משהו. ציירתי עליו חבילת קלפים. מקווה, רגע, אני אתקרב טיפה שיוכלו לראות. אוקיי? בסדר? כן. הנה, עכשיו רואים ככה. עכשיו תסתכל רועי. אתה זוכר מה בחרת? איזה קלף בחרת? אולי אמא תעזור לך? לא להגיד לי, אתה זוכר אבל? זוכר. אתם זוכרים מה זה היה? זוכרים, כן. זוכרים. זוכרים. תתרכז טוב, רועי, אוקיי? זה מאוד חשוב שאתה תתרכז, בוא נראה אם זה יעבוד. זה? זה היה זה? כן. מעולה, אז בוא ניתן לרועי המון מחיאות כפיים. ובינתיים, עד שנותנים לו מחיאות כפיים, אתם יכולים לראות שזה באמת דף. רוני, זה הקלף שלי. זה הקלף שלך, רועי? מעולה, אז בוא ניתן לרועי המון מחיאות כפיים. ייי, כל הכבוד לרועי. מעולה. עכשיו אני רוצה לנסות איתכם עוד משהו. יש לי כאן, כן, אוקיי, תראו. רגע, בוא נעבור רק נעשה ספוטלייט עליי עוד פעם, מעולה. יש לי כאן, מקווה שיכולים לראות, יש לי פה, רגע נדליק פה גם את האור כאן, בצורה כזאת. יש לי כאן כל מיני חיות.
אני מקווה שיכולים לראות. יש לי... איזה חיה זאת? אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט. איזה חיה זאת? אתם יכולים לכתוב בצ'אט? רואה גם את הצ'אט. אני לא רואה כרגע. אוקיי, אז אני אעזור לכם. זה... קוף. ויש לנו פה... שפן. ויש לנו פה... תרנגולת. ויש לנו פה... ג'ירפה, ויש לנו פה חסידה, ויש לנו פה אריה, ויש פה מישהו ש-tomorrow is his birthday, אפשר להגיד מזל טוב לסמי, מיה, ניקול, יש לנו פה כלב. עכשיו, רגע, אני אזיז פה רק, אוקיי, שלא יסתיר לי. אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה, אני אבחר עוד פעם ילד שיעזור לי. בואו נעבור לגלרי ויו. אני רוצה שיעזור לי... את יכולה להעביר אותי עוד פעם לגלרי? רגע. אני לא מצליח לעבור לגלרי. אוקיי, לא נורא. אוקיי, בואו ניקח את מיקה. מיקה סמי? אמא ליד או אבא ליד? אוקיי, את שומעת אותי עכשיו? בוא נעשה לה unmute, הנה, אתם עושים לה? מסתדרים? אוקיי, אם לא, אז ניקח, טוב, אז בוא ניקח בינתיים מישהו אחר. יש לנו כאן את אלי ואדם דייביס. אהלן, מה שלומכם? וואלה, אתכם, אתם אפילו בטיים זון שאני מכיר. אלי, אלי, תגיד לי מתישהו די. תגיד לי די. היום. די. אוקיי, אני לא מסתכל. אל תגידו לי מה זה. אפשר לעשות... אוקיי, יש פה איזושהי חיה. אוקיי, רק תגידו אם אתם רואים אותה. רואים מה זה? אוקיי. אני לא מסתכל. ראיתם? בסדר? רואים. אוקיי. לא להגיד לי מה זה. עכשיו, אני חושב שהחיה שלכם... רגע, אם אפשר לעשות ספוטלייט עוד פעם עליי. החיה שלכם היא... רגע, הנה. אני חושב שהחיה שלכם היא פה. רק תגידו לי כן או לא. היא איפשהו פה? לא? רגע, אני אנסה, אז אני חושב שהחיה שלכם היא שפן. כן או לא? לא? אוי. אז אולי החיה של... לא. אז אולי החיה שלכם היא... כלב. לא. לא? אוי. רגע, רגע, רגע. אז אולי החיה שלכם... היא אריה ים. לא. לא? אוי. אז אולי החיה שלכם היא תרנגולת. לא. מה? לא? אז אולי החיה שלכם היא חסידה. לא. גם לא? אז מה בחרתם? פיל. פיל? פיל. איזה מזל, כי תמיד כולם יודעים שהחסידה מביאה איתה פיל. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עוד משהו. כן, נעשה את זה. יש לי כאן, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה. יש לי, לפני כמה ימים קניתי קסם, קניתי אותו והזמנתי אותו והוא הגיע לי לטלפון, אוקיי? ואנחנו נוכל עכשיו לשמוע אותו בטלפון שלי,
אז מאיה, אם את רוצה לעזור ולהשמיע את הקסם, זה קסם שקניתי, ויש לי כאן, בעצם קניתי את ההוראות לקסם. מנדן הצהובה. רק יותר חזק, שישמע התחלה, שישמעו. קח את הבנ... שלום קוסם, ותודה שקנית את ההוראות לקסם הבנדנה הנעלמת. לביצוע הקסם תצטרך שני חפצים, מטפחת ובנדנה צהובה. קח את הבנדנה. עכשיו נפנף בבנדנה עד שתקבל מחיאות כפיים. עכשיו, קפל את הבנדנה לחצי. נכון, קפל לחצי. עכשיו, קפל שוב לחצי. קח את הבנדנה המקופלת ואחבה אותה ביד השמאלית. השמאלית, לא הימנית. אנא זכור להחזיק את היד בתנוחה טבעית. זה נקרא הסתרה. אתה גם יכול לחייך כדי שלא ישימו לב. עכשיו, כשאתה שולט בהסתרה, אפשר להמשיך. הראה להם שזו בנדנה רגילה, על ידי נפנוף שלה למעלה ולמטה. אם מישהו מהקהל לא מאמין שזו בנדנה, לנגב איתה את הפנים. קח את המטפחת. קרב את ארבעת הקצוות יחד כדי ליצור סק. בידך הפנויה, קפל את הבנדנה כמו שקיפלת קודם, והכנס אותה לתוך הסק. עכשיו, מחוץ לסק, מאח את הבנדנה לחדור קטן. מה שהקהל לא ראה, זה שבעצם בכלל לא הכנסת את הבנדנה לתוך המטפחת. בעצם החזקת אותה מוכבט בתוך יד שמאל. זוכר? הסתרה? זכור להחזיק את יד שמאל בצורה טבעית. עכשיו, בצע תנועת קסם. ולסיום הגדול... פתח את המטפחת וקבל מחיאות כפיים סוערות. תודה. אוקיי, אני רוצה להמשיך עם עוד משהו שאני רוצה להראות לכם. יש לי כאן, מקווה שאפשר לראות, יש לי כאן חבילת קלפים. אוקיי, אני אתקרב טיפה שתוכלו לראות אותה. אוקיי, כולם רואים? לא רואים. אז רגע, אני צריך לשים אותה שנייה ביד הזאת. אני רוצה עוד איזה ילד או ילדה שיעזרו לי, נעבור לגלרי ויו. משפחת... רגע, שירלי ויוסף גלר. מה העניינים? מה שלומכם? אהלן. ואיך קוראים לילד? איתי. איתי, מה העניינים איתי? אוקיי, איתי, יש לי כאן חבילת קלפים, מקווה שאתה יכול לראות. אתה רואה טוב? נתקרב טיפה? אוקיי? אני זורק לך את החבילה, איתי. תתפוס, בסדר? עשת? מעולה. בוא, אפשר לעשות עליו ספוטלייט? מעולה. אוקיי, איתי, תפתח את החבילה. תפתח אותה. יופי, אמא עוזרת. מעולה, תוציא את הקלפים. נפלו לך כמה, איתי, תרים. אוקיי, מעולה. יופי, את הקופסה אתה יכול לשים בצד. מצוין. אוקיי, תערבב עכשיו את הקלפים. תערבב את הקלפים. נפלו לך כמה. לא נורא. לא נורא. עכשיו, איתי, תוציא איזשהו קלף אחד החוצה. אוקיי, אל תראה לי. אוקיי, אל תראה לי. אתה יכול להראות לכולם. אוקיי, שרק שלא יגידו לי מה זה. אוקיי, אני יכול להסתובב איתי? אוקיי. איך קוראים לאמא של איתי רק? שירלי. שירלי. אז שירלי, מה שאת צריכה לעשות לעזור לאיתי, אתם לוקחים קלף אחד, באמת תזכרי צורה וצבע, אוקיי? רק שלא יהיה ג'וקר, כי יש יותר מאחד בחבילה. את הופכת אותו, הופכת אותו ומכניסה אותו חזרה לתוך החבילה.
אוקיי, אז בואו תעשו את זה, אני לא מסתכל. אוקיי, אבל באמת לזכור איזה צורה וצבע. סבבה? אפשר להסתובב? מעולה. עכשיו, איתי, תיקח את הקלפים, תכניס חזרה לתוך הקופסה. הכנסת את הקופסה לתוך הקלפים, הפוך. לא נורא. עכשיו, איתי, מה שאתה צריך לעשות... איתי, איפה אתה גר? באיזה עיר? פיטסבורג. לא שמעתי? פיטסבורג. פיטסבורג, אוקיי, אפילו הייתי בפיטסבורג לפני הרבה שנים. מלא זמן. אז תראה, אז האמת שאין קבוצת כדורסל בפיטסבורג, יש את הסטילרס, שזה נדמה לי בייסבול, לא? או פוטבול? פוטבול, אוקיי, לא נורא. יש קבוצה של כדורסל שאתה אוהב? יש איזה קבוצת כדורסל שאתה אוהב? ניו יורק. ניו יורק. אתה די מסכן אם אתה אוהב של הניקס, אבל לא נורא. לא, הם לא משהו בשנים האחרונות. לא נורא. אז איתי, תחשוב שאתה משחק בניקס, אוקיי? ואתה מקדרר עכשיו עם הקופסה. מקדרר עם הקופסה. מצוין. אתה מקדרר מאחורי הגב. מעולה. כמעט ברחה הקופסה. אוקיי. ועכשיו אתה מקדרר ואתה עולה לזריקה של 3 נקודות. אם אפשר רק לעבור עכשיו בספוטלייט אליי. וכשאני אגיד לך, אתה זורק את הקלפים. אוקיי? זרוק את הקלפים פנימה. מוכן? איתי. מעולה. וואלה. מצוין. עכשיו, איתי, אני רוצה שתגיד לי איזה קלף בחרת. או אמא של איתי, שיר לי, תעזרי לי איזה קלף בחרתם. יש קלף? חמש אדום. לב אדום? כן, לב אדום. אוקיי, תראו, יש קלף אחד בחבילה שהוא הפוך. אני אחפש אותו. וואלה, אני חושב... כן. שהוא פה. מקווה שאפשר לראות קצת את ה... רגע, אני אזוז קצת, כן. יש קלף אחד שהוא הפוך. איתי, שיחקת אותה. תנו לו מחיאות כפיים לאיתי. איתי מפיטסבורג. אוקיי, אני רוצה להמשיך. יש לי כאן עוד משהו נחמד שאני רוצה להראות לכם. יש לי כאן כל מיני דגים. רגע, אני אזוז שאפשר יהיה לראות בצורה טובה. אוקיי? אני רוצה עוד פעם שניקח הפעם עוד מישהו, ניקח את ג'קי, האץ' סטיין. אוקיי, בוא נראה אתם מצליחים למצוא אותו. אותה, סליחה. שלום. שלום. מה שלומך, איך קוראים לך? אבי. אבי. ובת כמה את, אבי? חמש. אוקיי. You prefer English? Well, English or Hebrew? Hebrew? English? Hebrew? Whatever. Hebrewish. Hebrew. Okay. מעולה. אז, אבי, כשאני אגיד לך, בואו נחזור שנייה אליי, אם אפשר. יש לי כאן את כל החבילה הזאת. אוקיי, רגע, בואו נעבור לספוטלייט אליי. רגע, רואים אותי עכשיו? אוקיי, מעולה. אז תראי, אבי, אני רוצה שאת תגידי לי מתישהו די. Don't stop. אוקיי, תראי, קיבלנו פה איזושהי חיה. מי זה? את יודעת? מי זה? נימו. אז תראי, ניקח את נימו בצורה כזאת. רגע, את זה נשים שנייה בצד. ניקח את נימו, אני מקווה שאפשר לראות, נקפל את זה בצורה כזאת, ואם תסתכלי טוב, מסתכלת טוב? אבי, תסתכלי טוב. הנה נימו. והאמת היא שהוא פשוט נעלם לנו מפה.
אוקיי. איזה יופי. אז בואו נמשיך. הנה, אפשר, זה נעימו, נשים אותו שנייה בצד. אוקיי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עוד משהו שהכנתי, שנמצא פה. יש לי כאן לוח. מקווה שכולם יכולים לראות. אוקיי, אני טיפה אתקרב בצורה כזאת. אוקיי, אני הולך לצייר משהו על הלוח. רק אם אתם שומעים אותי, יש רק תרימו יד שאתם שומעים אותי בסדר? שומעים בסדר? מצוין. אוקיי, אז אני הולך לצייר משהו על הלוח. אני רוצה שאתם תגידו לי מה אני מצייר. אוקיי, בוא נתחיל. מישהו יודע מה זה? מה זה? קו. בוא נוסיף עוד משהו. עוד קו. עוד קו. וזה, מה זה? זה מלבן. בוא נוסיף עוד משהו. עכשיו, אני רוצה שתכתבו לי בצ'אט, ריבוע, כמעט זה מלבן. זה... אוקיי, עכשיו אני רוצה שתגידו לי מה חסר לי בבית. מה עוד חסר לי? תכתבו לי בצ'אט, מה חסר בבית? נוי ודניאלה ובן ואיתן יכולים לכתוב. מה עוד חסר לי בבית? דלת, נכון. תודה רבה לאוליבר. נכתוב כאן, נצייר פה דלת. מה עוד חסר לנו? נכון, הדור או דלת, נכון. זה... מה עוד חסר? מה עוד חסר לנו בבית? Windows, פיצה, אתם צודקים. Windows, חלונות, נכון. בואו נצייר לנו פה. חלונות. רגע. מה עוד חסר לנו? מה עוד חסר? בואו נשמע, בואו נראה מה אתם כותבים. ארובה, נכון. לינה, תודה רבה. חסרה לנו גם ארובה, ואני אוסיף גם אשן. מה עוד? מה עוד חסר? דורנאב, יפה, זה בדרך כלל מגיע ידית לדלת, זה מגיע בדרך כלל יותר מאוחר. יפה מאוד, ידית לדלת, מה עוד חסר? פיצה, אוקיי, צ'ימני, יש, גג, אוקיי, אני אוסיף רעפים. מה עוד? שוקולד, בתוך הבית אולי. עוד משהו ליד, אולי ליד הבית? משהו ליד הבית? כלב, window lines, אפשר לעשות, נעשה כאן את אלה, grass, אוקיי, נוסיף פה קצת דשא, נוסיף פה גם איזה עץ, ואפשר להוסיף פה איזה ילד. אתם יודעים מה? יש משהו אולי שחסר בשמיים? שמש, מצוין. נוסיף כאן גם שמש. ומה, רגע, הנה, נזיז את זה לזווית שאפשר לראות. מה עוד? בסקאי. בואו נוסיף כאן גם עננים וגם כמה ציפורים. אוקיי, זה נראה לי לא רע, רק נמצא את הזווית שאפשר לראות. מצוין. עכשיו יש לי שאלה. יש לכם, כן, יש פה גם ענן, תודה שירלי. עכשיו יש לי שאלה, מישהו יודע להגיד לי מי גר בבית הזה? מי גר בבית הזה? People? לא. מי עוד? יש לכם רעיון? לא. Family? או, אנה. כל הכבוד, אנה. אנה אמרה באמת, באמת רציתי לשאול אם מישהו מכיר פה את הסיפור של מיץ פטל? אם כן, אז תענו לי רק בצ'אט שאתם מכירים. או שפשוט תרימו את היד ותעשו לי ככה, שמכירים את הסיפור. מכירים את הסיפור של מיץ פטל? No, no, חלק כן, חלק לא. אוקיי, בסיפור של מיץ פטל יש לנו שלוש חיות. יש לנו, למי שיודע, אריה, יש לנו ג'ירפה, ויש לנו גם שפן. אוקיי? יש לנו גם שפן. מה? רגע, רגע, רגע. רק שנייה. חשבתי שראיתי פה משהו. לא, אני לא רואה פה שום דבר.
רגע, רגע, רק שנייה, אני אנסה, נסתכל אולי מהצד הזה. לא, אני לא רואה פה שום... ראיתם משהו? וואלה, ראיתי שחלק עושים ככה עם הראש. מה ראיתם? לא, אני לא רואה שום דבר. אני לא רואה פה שום דבר. יש משהו? ראיתם משהו פה למעלה? פה למעלה. אז אתם רואים? אין פה שום דבר. אתם רואים אין פה שום דבר למעלה. אין פה שום דבר. רגע, פה? לא, פה אין שום דבר, אתם רואים? הוא היה למטה? נוי, הוא היה למטה? תעשי לי עם הראש. למטה הוא היה? לא, אין פה שום דבר. אתה רואה, אין פה שום דבר למטה. אין פה שום דבר. רגע, רגע. אני יודע מה אתם חושבים. רגע, רגע, תסתכלו טוב. הוא לא פה. On the roof, לא. הוא לא פה. והוא גם לא כאן. אתם רואים, הוא לא גם בצד הזה. והוא לא פה. רגע, אתם רואים, הוא גם לא כאן. הוא לא למעלה. והוא גם לא למטה. אתם רואים, הוא גם לא פה. On the side of the carpet? לא, אין פה שום דבר. אתם רואים, אין פה שום דבר. אין פה שום דבר בצד. אין פה, לא פה ולא פה. אתם רואים? הוא לא כאן והוא גם לא כאן. אתם רואים? הוא פשוט לא נמצא בשום... הנה הוא. אוקיי. ניקח אותו. אוקיי. ניקח אותו ונכניס אותו כאן פנימה. תראו. אני מכניס אותו פנימה, ואם תסתכלו טוב, אתם רואים? הוא לא נמצא בצד הזה. הוא לא בצד הזה, והוא גם לא בצד הזה. אתם רואים? אני יכול אפילו לעשות ככה. אתם רואים? הוא לא כאן, והוא לא פה. נוי, אני שומע את הגלגלים עובדים. מה הבעיה, נוי? הוא עובר לך מצד לצד? רגע, שנייה אחת. מה את אומרת, נוי? הוא עובר, אתה מצחיק, הוא עובר כל איפשהו. הוא עובר מצד לצד? בגלל שאני מטה, you're tilting it. הבנתי אותך, הבנתי. אז תראי, הוא לא פה, ועכשיו, תראית מה, את חושבת שאני מטה אותו, אז אני אשים כאן יד כדי שהוא לא יוכל לעבור, אוקיי? תראי, אני אשים פה יד, רואה? והוא לא יכול לעבור. את רואה, נוי? אני יכול לעשות את זה גם בצד השני. אני שם פה יד, ואז הוא לא יכול לעבור בצד הזה. את רואה? רואים? האמת היא, both sides at the same time. נטע, באדמי את. הבנתי אותך. אוקיי. נראה לך שתיים פה. אתם רואים? אתם רואים? יש שתיים פה? ושתיים פה. והאמת, נטע, זה בשבילך. תודה. אוקיי. נשאר לנו רק עוד איזה קסם או שנה. אני יודע, יש עוד כמה דברים שאני רוצה לעשות לכם. כן. אוקיי. האמת היא שזה זמן טוב, אני מזכיר לכם, שעוד מעט אני אלמד קסם, שהוא עם בומרנגים, אז מי שעוד לא הספיק ורוצה, אז אפשר לבקש מההורים להיכנס ללינק ולהוריד את הקסם, ובינתיים אני אעשה לכם עוד איזה משהו, שניים. אוקיי, נשים את זה פה שנייה בצד. אני רוצה לעבור עכשיו ולעשות לכם, אני אזיז פה רק משהו. כן, אני רוצה להראות, יש פה איזשהו קסם עם דף שאני אשאיר אותו שנייה פה, שתוכלו תכף לראות אותו, ואני אקרב רק את זה שיוכלו לראות, מקווה שיוכלו לראות, רק שנייה. רגע, אני טיפה אוריד את המסך שלי, שיהיה יותר קל לראות. אוקיי, אז תראו, אני רוצה עכשיו כל מיני ילדים שהשתתפו, מאיה, אני אנסה, רגע, נעבור פה לגלרי ריוויו עוד פעם,
אני רוצה שהרבה, יש לי פה הרבה ילדים שיכולים להשתתף הפעם, ילדים והורים. אני משום מה לא רק, לא מצליח לעבור לגלרי ויו. אם תוכלי להעביר אותי זה יהיה סבבה. אם לא, אז, או, מצוין. אוקיי, אז בואו נתחיל עם בן ואיתן. היי, בן ואיתן. בואו נעשה להם אנמיוט. הנה. מעולה. אהלן. היי, מאיפה אתם? מסיאטל. מעולה. אחלה. ויש, איך המזג אוויר? יש גשם? לפעמים. כן, זה 300 ימים בשנה, לא? משהו כזה. לפעמים. לפעמים יש גשם? אוקיי. אז נתחיל עם, מי זה בן? אני. אתה בן, יש לי גם בן שקוראים לו בן, אז אני אזכור. אוקיי, בן, תסתכל, יש לי כאן, רגע, אני אתקרב שיוכלו לראות, כל מיני מספרים. כל מיני מספרים, אתה רואה? אני רוצה שאתה תגיד לי מתישהו לעצור, תגיד לי די. די. אוקיי, בחרת איזשהו מספר? אפס. אני אשים אותו בצד הזה. אוקיי? אני מקווה שאפשר לראות אותו. אוקיי, אני רוצה עכשיו שאח שלך, שזה איתן? לא, אנחנו לא אחים. לא אחים, חבר. כן. איתן. אוקיי? יש פה עוד אחד? אני רוצה, אוקיי, כל מיני מספרים. איתן, תעצור אותי גם. עצור. אוקיי. קיבלנו עוד איזושהי ספרה. כאן. אחד. אוקיי, אני רוצה עכשיו לעבור לעוד איזה ילד או ילדה. בוא נלך ל... אנו עשר. ליה. בוא נעשה אנמיוט לליה. הנה, ננסה, או שאת תעשי... הנה. היי ליה, מה שלומך? היי. מאיפה את? מלקסינגטון. לקסינגטון, קנטקי, לא? לא. או שיש עוד לקסינגטון. אוקיי. אז תראי, יש לי פה עוד אחד. אוקיי, כל מיני מספרים, תעצרי אותי, תגידי לי די. די. אופס, קיבלנו. שש, נשים אותו שנייה פה. ויש לנו עוד כמה, אז בואו נלך לעוד מישהו שרוצה להשתתף, ועוד לא היה, טליה, איתן ומעיין. בואו ניקח אתכם. אוקיי. מי זאת? טליה או מעיין? טליה. טליה. היי, טליה. היי. אוקיי, יש לנו פה גם כל מיני מספרים. תגידי לי מתישהו די? די. די, מעולה. קיבלנו, עוד פעם, אפס. נשים אותו פה. נשארו לנו עוד שניים. בואו ניקח עוד מישהו שעוד לא היה ורוצה. יש חלק שעוד לא רואים אותם עם המצ... הנה הדוש. שמנפנפים שם בהתלהבות. אז מי זאת? איך קוראים לך? נועם? אוקיי, תעצרי אותי, תגידי לי מתישהו. רגע, בוא נראה לך שיש כל מיני מספרים, תעצרי אותי, תגידי לי די. די. אופ, קיבלנו ספרה. ארבע? יש לנו עוד אחד שנשאר לנו. אחרון. יש לנו פה כל מיני אותיות, בוא ניקח את מישהו שעוד לא היה, פלורין? פלורין, אצלי זה בשורה ראשונה. אוקיי. אז אוקיי, יש לנו כל מיני אותיות, כל מיני מספרים, תעצרי אותי בבקשה. די. אוקיי, אז תראו, קיבלנו פה, מקווה שאתם יכולים לראות, רגע, אני אקח את זה טיפה אחורה. קיבלנו פה מספר 016-041, אוקיי? עכשיו תראו. אני הכנתי איתי מראש איזשהו מספר, מקווה שאפשר לראות, 016041, בדרך כלל יש מחיאות כפיים בשלב הזה, אבל חכו, זה משתפר. תסתכלו טוב. מג'יק. אוקיי, בוא נשים את זה בצד, ו...
אני רוצה להראות עוד משהו אחד או שניים לסיום, ואז נלמד אתכם גם את הקסם שהבטחתי. אופה. אוקיי, אז אני חוזר רק לצורה שאפשר לראות אותי, בצורה כזאת, כן. אוקיי, אז יש לי כאן, אני רוצה ללמד אתכם עכשיו את הקסם, אז למי שהצליח והוריד, אני אחזור לספיקר ויו, יופי. אוקיי, תראו, אם לא, אז אחר כך תוכלו להוריד את זה גם בעצמכם, אני אשלח לכם, מאיה, תשלח לכם לינק. יש לי כאן שני בומרנגים, רגע, אני אשנה קצת את הזווית של התאורה שלכם, יותר קל לראות. אוקיי, יש בומרנג אחד שהוא כחול, ואחד שהוא לבן. עכשיו תכתבו לי בצ'אט מי יותר גדול, לבן או כחול? בואו תכתבו לי בצ'אט. ווייט. ווייט יותר גדול, מישהו חושב לבן? לבן. אנה אומרת לבן. פלורין, the same. אוקיי, עכשיו תסתכלו טוב. מי עכשיו יותר גדול? בלו. נכון? הכחול עכשיו אותו דבר. לא, סיים. כחול עכשיו יותר גדול. ועוד פעמים רוצים, הלבן עכשיו יותר גדול, ואם רוצים, הכחול יותר גדול. אבל האמת היא שהם בדיוק, שניהם בדיוק באותו גודל. זה פשוט עניין של איך מחזיקים אותם. אז אם תלכו אחר כך ללינק ששלחתי, או שתשלחו לי אחר כך הודעה, אני אשמח לשלוח לכם דף שאתם יכולים לגזור ולהוריד את הבומרנגים האלה, לצבוע אותם ולעשות את זה בעצמכם. אוקיי? אז אני רוצה להמשיך הלאה. נשארנו ממש עוד כמה דקות, אז אני רוצה לעשות לכם טיפה ג'אגלינג. בשביל זה הבאתי איתי, יש לי כאן את הקופסה שלי עם עם הכדורי ג'אגלינג שלי, אופס, רק שנייה, אני צריך את המקל שלי בשביל זה, רק שנייה, מעולה, אוקיי, עכשיו מה שאני עושה, אני לוקח את המקל שלי בצורה, רגע, רק שנייה, אני אקח מקל אחר שיהיה קצת יותר נוח, ניקח את המקל, לא, המקל הזה הוא לא כל כך מתאים לזה, רגע, יש לנו עוד מקל אחד, אוקיי, מעולה. עכשיו, כל מה שצריכים לעשות, זה פשוט לנפנף עם המקל בצורה, רגע, רק שנייה, אני רק אסדר את זה בצורה כזאת, פשוט לנפנף עם המקל בצורה, רק שנייה, אוקיי, אני אקשור, אוקיי, פשוט לנפנף עם המקל בצורה, רק שנייה, נסדר את זה בצורה, אאוץ', רגע, אוקיי. אז ניקח כאן את המקל, את הקופסה, נראה שהיא ריקה, ואם תשימו לב טוב, טאדאם! רגע, אני צריך את העזרה שלכם. כולכם עכשיו לוקחים קצת אבקה, קצת קסמים וזורקים לי אותה כאן על הקופסה. אוקיי, מוכנה נוי? מוכנים בן ואיתן? פשוט, ואנה? פשוט, תזרקו. ואם תסתכלו טוב, ובאמת הצלחנו, ועוד פעם יש לנו פה, רגע, טליה ונוי ובן ואנה, אני צריך שעוד פעם, תיקחו קצת, ותזרקו עוד פעם. עכשיו אין, זה ברור שזה יעבוד, כי אין שום סיבה ש, רגע, אנחנו נעשה את זה פעם אחרונה, נוי, קצת לשפשף מהבגד, ואנה קצת מהבגד, וכולם פשוט יזרקו חזק רק שיעבור את כל הים ויגיע עד לפה ויש לנו באמת כדורי ג'אגלינג. אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות, רוצה לעשות לכם קצת ג'אגלינג, אבל כדי שזה יהיה יותר, אוקיי, אז בואו נשמע קצת מוזיקה, את המוזיקה של הפתיחה לקצת ג'אגלינג. בואו ננסה, מאיה, בואו נשים את המוזיקה שדלנו בהתחלה. Okay.
לכם משהו קצת יותר קשה. נעצור שנייה את המוזיקה. מאיה, בוא נעצור שנייה את המוזיקה. אוקיי, אני הולך עכשיו לנסות לאכול את התפוח תוך כדי ג'אגלינג, אז אני רק אזיז את המיקרופון כדי שאני לא אוכל את המיקרופון בטעות. רק שנייה, שימו לב. 3, 4, רק שנייה. שנייה, שנייה, שנייה. רגע, רגע, אני צריך לחשוב על איזה רעיון אחר. אוקיי. 3, 4. רגע. 3. לא. הנה זה בא. יש לי קצת יותר נוחה. אוקיי, תודה רבה. לסיום, אני רוצה לעשות עוד משהו אחד. אני אנסה לחבות פה את האור, מקווה שיצליחו. רגע, אתם יודעים מה, לפני זה זה הולך להיות די טריקי, אבל ננסה. שנייה, הוריד את המיקרופון. שימו לה, אפשר לשים עוד פעם מוזיקה. אפשר לשים לנו עוד פעם מוזיקה. ולסיום, רגע, שנייה, נעצור שנייה את המוזיקה. אני רוצה לנסות עוד משהו אחד, לחבא פה את האור. מקווה שאפשר יהיה לראות את זה, תכף נפעיל שוב את המוזיקה, אבל רק שנייה. שימו לב טוב. רגע. אוקיי, אפשר להפעיל את המוזיקה? תדמיינו שגם חושך את החושך. זהו. הופה. זהו, אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהצטרפתם, והיה לי נורא כיף להופיע לכם ולהופיע לנוי ולטליה ולבן ואיתן ולאנה ולאלי ואדם ול ג'קי ולנעמה והבן שלה ולשירלי ואנה ולינה וליה ודני וארי ואורן וסמי ואדם ופלורין וגבע וימית וטליה איתן ומעיין ויש עוד כל מיני שקצת קשה לי לראות. אז תודה רבה שהצטרפתם והיה לי מאוד מאוד כיף להופיע לכם, ואתם מוזמנים לעקוב אחריי ולעשות לייק בפייסבוק ולהיכנס לדף ולהוריד את הקסם וזהו, ולפנות אליי. שיהיה לכם אחלה יום ראשון ואני יכול ללכת לישון. אז תודה רבה גם למאיה ול... תודה לך, ילדים, אתם רוצים להגיד לו להילל תודה? נפתח לכם את המיקרופונים? בכיף.
כן, אני רואה, אני בעיקר רואה פרצופים מחייכים. אז בבקשה. תודה רבה. תודה. בכיף. ביי. בבקשה. ביי אנה. ביי נוי. ביי אדם. ביי ליה, ביי. בבקשה. אתם אחלה יום ראשון. ביי נינה. ביי ביי.